שלום, אנחנו בחברת הכל התינוק חשבנו עליכם ההורים. חשבנו על האמהות שמאבדות את המוצאת של ילדיהם ושואלות כמה זה עולים? איפה שמתי את זה? מי לעזאזל שותה לי את כל המוצצים? ועבורכם במיוחד חיברנו את המוצר הזה. המוצר הזה הוא מגנט מוצצים. המוצר הזה מגנט מוצצים. אתם מדליקים אותו פה. אבישי, עזוב רגע, נו. אבישי, בוא נו. המגנט. בוא נו. שים בפה רגע, נו. שים, בבקשה, מגנט מוצצים. שים בפה. עכשיו אתם נותנים לילד את המוצץ, בתקווה שלא שכחתם את המגנט. זהו, רגע. טוב.